היי, מה נשמע? שלום, שלום. אני יודעת שזה לא הרקע שאתן מכירות. הרקע הזה זה הסטודיו שלנו, ולא יצא לי הרבה לעשות כאן סרטונים, אבל לא הייתה לי כל כך ברירה, כי המון זמן לא ראיתי אתכן, ועבר חג, ויום עצמאות, והמון המון המון דברים קרו מאז. אפילו חג זה היה, וואו, יובלות. אז לא הסרטתי לכם עוד סרטון מאז. אני מה זה מצטערת, היינו בעבודה עד מעל הראש, ברוך השם. ועכשיו, את האמת, בגלל שהרבה בנות שאלו אותי, מה זה רדי ושרי בייסיק? אז רדי ושרי בייסיק, אני עכשיו אראה לכם מה זה. זה מה שיש עליי עכשיו על הראש. אבל כמובן שיש אותו בכמה וריאציות, כמו שאנחנו אוהבים מאוד מאוד לתת לכם מגוון ומבחר. העלינו את זה לאתר, ויש לזה, ברוך השם, היענות מאוד מאוד יפה, ומאוד אוהבים אותם, את זה, במיוחד במיוחד לקיץ, שזה קליל וכיפי, פשוט לשים את זה ולצאת. והקיץ הזה, את האמת, לא כל אחת רוצה ככה ממש להתאמץ יותר מדי עם מראה או עם קשירות, אז פשוט את זה אתן שמות ויוצאות. אז הייתי חייבת לעשות לכם את הסרטון הזה, אפילו שאני עכשיו בסטודיו ואין לי חצובה והמצלמה עקומה לגמרי. טוב, בסדר, לא נורא, אני מפצה אתכם ביום ראשון בסרטון יותר מושקע. אז טוב, אנחנו נתחיל. כמובן, מה שיש עליי עכשיו זה הבריטון, אוקיי? מכירות את הבריטון, למעלה, למטה, איפה שאתן רוצות, אתן מייצבות אותו, והבריטון הזה, אני כאילו עושה אותו עכשיו למטה, כי רציתי את הרדי הזה שהוא יהיה באמת יותר למטה, יותר נמוך, וממש קלאסי כזה, עדין ולא מתאמץ. הרדי מגיע בצורה כזו. מה שיפה בו, שאתן יכולות לשים אותו בשתי וריאציות, זה נקרא דגם רדי, מוכן, אוקיי? או עם הצד החלק, אתן רואות, יש לו כמו מין פליס, לא כמו, יש לו פליסה כזה, זה הפסים האלה בבד. או שאנחנו שמים את זה מאחורה, קודם את הנפח, ואז את הצד החלק בצורה כזו, אוקיי? ואז מה שיש לי כאן זה מראה חלק כזה, בלי יותר מדי דוגמאות. יש נשים שפשוט אוהבות לשים את זה בצורה כזאת. כן, אין לי מראה מאחורה. יש נשים שפשוט אוהבות לשים את זה בצורה כזו חלקה, ואז מה שהן באמת עושות עם זה, רגע. אני לוקחת לי לונג נחמד, שפחות או יותר. אוקיי. בחרתי לי לונג נחמד, לשים את זה על. מבעד רך ועדין, ואז מה שאני עושה, אני פשוט יכולה לקשור את זה מעל ה-Ready Basic ולשחק לי עם כל מיני פפיונים או קשירות, רגע. ואז מה שקורה, מי שבאמת מסתבכת עם הקשירות, יכולה לתת רק את הפיניש של הקשירה של הלונג מעל. אוקיי, פשוט, רגע. הנה, פשוט לשחק עם זה עם כל מיני קשירות, או, ואז יש לי מאחורה את המראה החלק הזה, אוקיי? ומה שאני גם יכולה זה לשים פשוט סרטים. סרטים מעוצבים, שאין לי את זה עכשיו, יהיה לנו בעזרת השם במשך השבוע, סרטים מעוצבים כאלה, יפים. כל מיני סרטים, כמו ששמים על פאות, ככה. לשים את זה על ה-Ready Basic בגלל שהוא חלק. עכשיו יש אותו בעוד וריאציה, שבעצם אני לא שמה את הצד החלק מקדימה, אני שמה את הקיבוצים מקדימה. זה מה שעשיתי עכשיו. אוקיי? את הקיבוצים, קודם אני מכניסה את הנפח, מורידה טיפה את הנפח, רגע, מסדרת את הבריטון, חייב בין כל כיסוי וכיסוי לסדר את הבריטון, כי אחרת הוא לא, אופה, הפוך. לא, כאילו ישפיע על הכיסוי איך שהוא ייראה. ואז אני שמה את זה, אוקיי, בצורה כזו. אני מושכת את זה טוב. והנה, יש לי כאן את הטורבן הזה, את הגובה,
אוקיי, וכאן יש לי את המראה היותר חלק ואסוף של הכיסוי. אני יכולה טיפה לנפח לי כאן את הפוני כזה, שזה יהיה כזה חמודי, וזהו. זה הדגם רדי בייסיק. למה בייסיק? כי הוא בסיס. עכשיו יש לנו את השרי בייסיק שהוא בסיס גם, אבל הוא כבר בנוי בצורה אחרת. יש אותו בבדים חלקים, יש אותו עם טקסטורות חלק. זה עוד גזרה, היא גזרה חלקה וגזרה ללא דוגמאות. הנה נראה לכם אותו חלק ש... בנטן, הוא הולך כזה סרט עם כפלים, וגם אותו אני שמה את הבריטון למעלה או למטה איך שאני אוהבת. אני מסדרת קודם כל את הבריטון, אחר כך אני שמה אותו למעלה ולמטה. אני עכשיו אני שמה אותו קצת יותר גבוה. מה שאני עושה עכשיו, פשוט שמה מאחורה לקדימה ב... צורה כזו, ואז קיבלתי מראה יותר כזה עגול, אוקיי? מראה יותר עגול. אתם רואות את זה? יותר עגול, יותר מדויק. וקודם היה לי את הגובה הזה של הטורבן, שזה היה מראה יותר גבוה, אוקיי? גם עם השרי בייסיק אני יכולה לעשות את אותו דבר, אבל רק פה באמת הוא נותן לי מראה יותר מדויק, יותר עגול ויותר ישר כאן. מה זה יותר ישר? כי אין לו את הרמה בכלל. וגם הוא מאוד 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 יפה גם לבד וגם עם סרטים וקשירות. שמה קודם את הנפח, עכשיו אתן רואות שזה נמוך כי עשיתי את הבריטון נמוך והשרי נמוך. אז אלה השרי והרדי בייסיק, זה בעצם הדגמים שאנחנו עושים עליהם את העיצובים האלה, שזה עם העיצובים, וזה מה שבלי העיצובים, אוקיי? יש את זה במלא צבעים באתר. אז פעם הבאה שתראו שרי בייסיק ורדי בייסיק, תדעו מה אני מתכוונת, וכבר יהיה לכם יותר רקע ומידע. הקיץ הזה משום מה, אני מאוד מצאתי את עצמי עם הבייסיקים. אני שמה לב שאנחנו הולכים ונהיים יותר קלאסיים במראה ולא מתאמץ ומראה יותר קליל. הזדמנות זו אני אראה לכם את הסטודיו, את הדגמים המאמים. כל אלה שאתם רואים פה עכשיו זה בל. מלא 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 בל הבאנו לכם. נשים משוגעות על הבל, מי שלא יודעת מה זה הבל, הנה גם אלה הטקסטורות האלה. נשים משוגעות על הבל, מי שככה יותר קשה לה עם הקשירות. אולי בסרטון הבא אני אראה לכם עוד סרטון על דגם בל, ותראו מה זה, למרות שהעליתי הרבה הרבה סרטונים של דגם בל. אז תיכנסו לערוץ שלנו. תירשמו בפעמון למטה, פה, או פה, יש פעמון. אתם רושמים, יירשם כמנוי, תלחצו, ואז תקבלו עדכונים על הסרטונים שלנו. וגם תלחצו על הפעמון ותקבלו גם תזכורת, זה מאוד מאוד נחמד, אני אישית עושה את זה ליוטיוברים אחרים ואני מאוד נהנית מזה, ככה הם מעלים סרטון, אני ישר מקבלת עדכון, מסתכלת ככה כמה דקות ונהנית מהסרטון. אז שיהיה לכם שבת שלום, אוהבת אתכן מאוד, התגעגעתי לכן ומחכה לסרטון ביום ראשון. ביי.